בתוך מיטה מול קיר ענק כחול קר וזול לפעמים אתה נאנח בלי קול ובכל זאת אמא שם שומרת גם כשאתה גדול מחליפה לך בגדים אומרת שאתה מלך הגברים בשבילה אתה יכול להיות מה שבא לך לרוב מלך החיות או מלך ההרים אם תטפס אישה קום תהיה כל מה שבא לך כי בשבילה אתה תמיד מלך העולם בוקר טוב. כל מה שתרצה רק תבחר מה שלא הייתי בטח לא אהיה מחליפה לך בגדים אומרת שאתה מלך הגברים משהו מתחיל מתגלגל ברחובות משהו אחר יורד במדרגות משהו קורה תופס לו בזנב משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו מישהו מוכר אומר משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו באים קוראים תמיד בזמן נכון באים הולכים בני המון את עיניי תראי ומה גם נקרי בי ניסים קוראים הכל עוד אפשרי האם פתאום אתה עברי ערב שוב יורד לעיר העסוקה חושך מתגנב מונית שם מחכה חתול רחוב קטן גובע ברעב משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו ריח מתוקים מציץ מהחלון שם במרחקים עולה כבר אור ראשון קטע של רחוב קורע מתחתיו קייטקון, מזל טוב אח שלי, עד 120, שתהיה תמיד לראש ולזה. אוהבים אותך מלא, אוהב אותך מלא. מזל טוב. ילד מפגר, ואמא שלי ילד מפגר. נו כבר תן לו ברכה באהבה. קייצוג, מזל טוב. יום הולדת 30 שמח אח שלי. ברוך הבא למועדון. אנחנו מאחלים לך את כל הטוב שהעולם מציע. תמשיך להיות מוצלח, נחוש וחכם. והרבה יותר יפה מבפנים ממה שאתה בחוץ, שזה מלא. ואנחנו אוהבים אותך מלא, ובהצלחה בדרך החדשה, בעיקר מזה שאתה הולך להיות אבוש, ואני הולך להיות דודה. מזל טוב. מזל טוב. מזל טוב. אנחנו אוהבים אותך. יאללה.
קובי, המון המון מזל טוב, עד 120, בריאות, אושר, נחת, אהבה, פרנסה טובה, וצ'ופצ'יק קטן. וכל מה שתרצה, לו יהיה. ממשפחת קרופאו המורחבת, ומקובי הקטן. אז ליום הולדתך ה-30, ממי, יום הולדת שמח. אין אושר יותר גדול מזה. תהנו מהזוגיות הרווקה כל עוד אתם יכולים. ועוד שנייה הורות. וזה הולך להיות הכי מדהים בעולם. אנחנו בטוחים. אוהבים אותך מאוד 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 מאוד. מיכל, אייל ואור ונינה. אז מה דקסטר? מה אתה רוצה לאחל קייטק? מי זה קייטק? קייטק. קובי. מבאר שבע? הוא עם רינת? זה עם העיניים? עם העיניים, שפתיים, יש לו כל מיני, אבל כן, זה עם העיניים. אני לא מצליח להבין את זה. עזוב, בוא נאחל לו מזל טוב וזהו. מה זה מזל טוב? זה משהו שעושים ביום הולדת ככה. מה? אומרים מה? מזל טוב? אומרים מזל טוב, אומרים עוד כל מיני ברכות. טוב, נו, בסדר. ואז אני אוכל להוריד את הדבר הזה מהראש שלי? מבטיח, אם תעשה את זה יפה, אז כן. טוב. אז קייטק, אתה שומע? מזל טוב. אני אוהב אותך. אתה בסדר. נראה לי שגם ההורים שלי אוהבים אותך. כיף לקפוץ עליך. והמון המון מזל טוב. עכשיו אני יכול להוריד את זה? כן, זו הייתה ברכה מאוד מרשימה, דקסטר. קייטק יא מלך! קייטק, אוהבים אותך מאוד. הנה, אפילו ראית, גם דקסטר אוהב אותך בסופו של דבר. ונראה לי לשחרר את דקסטר מהמשהו בראש, מה אתה אומר? קייטק יא אח, אוהב אותך, שיהיה לכם רק במזל טוב. מאחל לך המון המון אושר, ושיהיה לכם אחלה של שנה. מזל טוב. קייטק, מזל טוב. אוהבים אותך. מאוד. אתה אחלה. אתה... לא, דווקא זה טוב. אח שלי, אוהבים אותך המון המון המון, אתה בן 30, זה כבר לא צחוק, ותכף אתה תהיה פאדר-אין-לאו. שיהיה המון המון מזל טוב. המון המון המון. ואין, אתם אחלה אנשים. והלוואי שיצא לכם ילד מאמן כמוכם, שיקח את כל הדברים הטובים, ואתם תהיו הורים נפלאים. תכינו ים של אוכל, וקייטק אתה תותח. ואחלה יום הולדת. ורינת, את מדהימה גם, שעוד תחשבי שזה... אוהבים אתכם. ביי. מזל טוב ילד אהוב שלנו. אתה יודע שאנחנו אוהבים אותך ומאחלים לכם ביחד שתצליחו ושיהיה לכם רק טוב וכל הטוב שבעולם. זה לא מצחיק, זה שמח ושמח ושמח. זה מצחיק. ושתזדקנו ביחד. אמן, אמן. וזהו. אז שיהיה לך מלא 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 מזל טוב. אוהבת אותך הכי בעולם, נסיך שלי. משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו, דברים קורים תמיד בזמן נכון, באים הולכים בנהמון, את עיניי תראי ומה גם מקרי, ניסים קורים הכל עוד אפשרי, האם פתאום את תעברי, ערב שוב יורד לעיר העסוקה, חושך מתגנב מולי שם מחכה